אז מה קורה חברים? אנחנו כרגע נמצאים בתחרות אופנועים. אנחנו מראיינים כרגע את האופנוען דולב אטיאס. אנחנו בתחרות גדולה. מה יש לך להגיד על התחרות הזאת? אתה מתרגש? בכל זאת, זאת התחרות הכי גדולה בעיר. מה יש לך להגיד? אני ממש מתרגש, אני בדרך כלל אף פעם לא זכיתי באליפות הזאת, בדרך כלל אני זוכה בכל אליפויות, וזה אליפות שאף פעם לא לקחתי אותה, ואני ממש רוצה היום לקחת את האליפות. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור למתמודד השני. טוב, עכשיו אנחנו עם המתראיין השני, נועם שוקרון. הוא מתחרה מאוד טוב, התחרה בהמון תחרויות חשובות, ניצח אפילו כמה אליפויות בעיר. מה יש לך להגיד על התחרות הזאת? אתה מתרגש? לא כל כך, זה אומר להיות די קל. אני אומר לי קורא את התחרות הזאת, אין לו בכלל סיכוי איך קוראים לו בכלל? לא זוכר, דולב משהו. אין לו סיכוי. אטיאס. כן. וואלה, כל תחרות באתי, ניצחתי אחי. למה אתה כל כך בטוח שאתה תנצח? הוא לא התחרה בתחרות של העיר אפילו, התחרה בתחרות של איזה שכונה של עניים. כל התחרות שהייתי ניצחתי אחי. וואלה. טוב, יאללה, נראה בתחרות מי ינצח. תודה רבה שהתראיינת. אז יאללה, אנחנו מתחילים את התחרות. נסביר לכם קצת על התחרות. התחרות הולכת להיות שתי סיבובים של המסלול הזה. אני עכשיו הולך לעשות לכם סימן. ברגע שאני מוריד את השלט, אתם יוצאים, אוקיי? כן, ממש אין לך סיכוי. וואי, למה הוא ככה אומר לך? אני מצליח אותך. תבין, להשוות זה לא עוזר, ההתמדה תמיד עובדת. ההתמדה בשביל... יאללה, אתם מוכנים? כן. דולב אטיאס הצליח לעקוף את נועם שוקרון. נועם שוקרון מאחורה. האם דולב יצליח? האם נועם שוקרון יעקוף אותו? ודולב זוכה בתחרות! אני אומר שזה היה... אני ממש מתרגש מעצמי, לא ציפיתי לעצמי כאלו תוצאות, אני ממש התרגשתי, איך שראיתי שאני עוקף אותו, אני כבר ידעתי שהניצחון אצלי בידיים. מה עוקף? נתקע לי הגלגל, אתה רוצה לנצח ברמאות? מה גאה בעצמי? מה עשית? נתקע לי הגלגל ואתה לוקח את זה בניצחון. יאללה כבר, יאללה, בוא. פעם ביי. אין לי כוח אליו, באמת. גם כן רמאי. בוא, יא טמבל, בוא. היי, תפריד אותו. עם פנס אני בעיה. מה יש לך? עזוב אותי. מה יש לך? פתירופט. הופה. אני גומר אותו. די, הלו, הבטחה, יש פה מישהו? הלו. מה זה? פשורה? זהו. לך זיין. קראתי למד"א. אחי, מי שמנצח... לא, זה כל זה... רק בגלל שהוא ניצח ברמאות, אחי. וואלה. סתכל מה קרה לו, סתכל. אתה רואה? זה מה שקורה למי שמנצח ברמאות. וואלה, נתקע לי הגלגל, הוא ממשיך את התחרות כאילו רגיל. שיגיד, בואו נעצור, נעשה חדש, סתכל. מי שמתרסק, אח שלי היקר.
כן, כן. בוא משקר, מה אתה רוצה? גם מכות? גבר. אני ממש מתרגש, אני לא ציפיתי מעצמי תוצאות כאלו טובות. אני ממש כן, אלכס תוצאות טובות. אלכס תוצאות טובות, אתה עושה את זה ברמות, גבר. לא, זה כיף לך שאתה מנצח ברמות? כיף לך? נו, אבל כי זה טעות, אחי, יאללה, חדש. חדש. טוב, אז אנחנו כאן בראיון אחרי האליפות של פיוטשר עם המנצח של התחרות. איך קוראים לך? דולב אטיאס. דולב, אחי, מה זה השם הזה? לאן? יאללה, קדם.